אני רוצה לשאול את הקהל הקדוש. אנחנו פה נמצאים בימים לא פשוטים. בימים שאנחנו רואים, אני לא יודע אם מישהו פה בכלל זוכר שלפני כמה ימים זרקו לנו פה מסות של טילים. אני לא זוכר. אנחנו הולכים, לא על אף אחד מעם ישראל, מאסון לאסון, מטרגדיה לטרגדיה, מדברים איומים, ממראות שאנחנו לא נשכח אותם עוד הרבה שנים. מאימא בהיריון ושתי בנותיה שלא חוזרות הביתה. מחיילים שיורדים מאוטובוס ויורים להם בפנים. מאנשים שהולכים לשיעור תורה, השם ירחם, לא חוזרים. ודוד המלך צועק, דבריי שאגתי, אומר, אלי אלי, למה עזבתני רבה, למה? ואני רוצה לשאול דקה על הקדוש הזה פה. למה יש גזירות קשות על עם ישראל, אתם יודעים? יש לנו הרי תורה בישראל, התורה אומרת לנו את זה, למה? אבל לפני שאני אגיד, למה הקדוש ברוך הוא זועק עלינו, השם ירחם, דברים קשים מאוד. ואומר הקדוש ברוך הוא, בגמרא הקדושה, במסכת שבת, דע לך, באבון נבלות פה, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות, ובחורי שונאי ישראל מתים יתומים, ואלמנות צועקים ואינם נהנים. אומרת הגמרא, דע לך, יש גזרות שמתחדשות על עם ישראל יום יום, חס ושלום, לא על אף אחד אתה רואה דבר חדש. הגמרא מדקדקת במילים, יום יום אתה רואה דברים שמתחדשים, דברים שלא היו. בריכה נפתחת, בן אדם נופל בפנים, נעלם. זה גזרות שמתחדשות עלינו. בחורי ישראל, אומרת הגמרא, מה זה בחורי ישראל? זה החיילים שלנו שעומדים על הגבולות. בחורי ישראל מתים בגבולות, השם ירחם. ולמה, אומרת הגמרא? באבון נבלות הפה. שבן אדם לא שומר על הפה שלו. שאישה לא שומרת על הפה שלה. דאי לך, יתומים ואלמנות זועקים ואינם נהנים. אתם יודעים כמה אתה מדבר עם אנשים? אתם אומרים לו, תגיד, למה אתה מדבר עליו לשון הרע? אבל רבנו, זה אמת. אמת זה לשון הרע. אמת זה לשון הרע, זה לא שקר. שקר זה הוצאת שם רע. זה עבירה יותר גרועה מלשון הרע, אומרת הגמרא. כי על שם רע, אמרת על משהו, על מישהו לא נכון משהו, אומרת הגמרא, יום הכיפורים מגיע, אתה לא חייב לסלוח לו. כי זה הוצאת שם רע. אמרת עליו משהו שהוא לא נכון בעולם. אבל לשון הרע זה אמת. לשון הרע זה אמת, זה לא שקר. אבל רבנו, זה אמת, אני חייב להגיד. ומי שמחה להגיד את האמת? אתה מדבר עם אנשים, אתה אומר להם, תשתוק. אל תדבר שלא צריך. מי ביקש ממך להגיד את זה? מי אמר לך לכתוב את זה? מי שמך לכתוב את זה? אתם יודעים מה? לא צריך לרצוח מישהו. לא צריך היום ללכת אליו עם כלי כמו בשפת הרחוב. לא עם כלי. אתה מעלה עליו איזה פוסט, משהו, וזהו, אתה גמרת אותו. אתה רצחת אותו. לא צריך יותר מזה. ואומרת התורה, עדיף היית יורה בו. כי כל המלבין בני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. עדיף היית הורג אותו. ואומרת הגמרא, אומר ספר תהילים, דוד המלך אומר, שיני רשעים שיברת. אומרת הגמרא, אל תקראי שיני, אלא שני. שזה מי? דואג האדומי והחיתופל. דואג האדומי זה היה תלמיד חכם גדול, ידע את כל התורה כולה. היה אומר 300 הלכות על מגדל פורח באוויר. מה זה מגדל פורח באוויר? איזה הלכה זאת? אומר הארי הקדוש, ידע גלגולי נשמות, זה מגדל פורח באוויר. דואג האדומי. ואומר
דוד המלך, אנשי ריב ומדון, לא יחצו ימיהם. בגלל שהוא היה בעל מחלוקת, היה לו פה גדול, הוא נפטר באמצע החיים שלו. אבל הוא תלמיד חכם! אבל יש לו מלא תורה! אבל הוא עצום, הוא ענק, הוא יודע את הכל בעל פה! ככה אומרת הגמרא. דואג האדומי, ולמה שמו דואג? כי הקדוש ברוך הוא דאג שהוא לא יצא לתרבות רעה. כי שמו היה דואג. הוא היה תלמיד חכם עצום. והקדוש ברוך הוא לקח אותו בגיל 35. למה? כי אנשי ריב ומדון לא יחצו ימיהם. מת בחצי. ימי שנותיך בהם 70 שנה. ואם בגבורות ואתה גיבור, 80.